מעסיק שמגיש בקשה בעצם לממונה, ואומר לעובדת, בינתיים אל תבואי לעבודה, שבי בבית, אני אשלם לך. קודם כל, האם זה חוקי או שזה מלכודת? כי לי זה נשמע משהו, כאילו סבבה, שבי בבית, אני משלם לך, הכל בסדר. כן, זה כאילו נשמע, אני בהיריון, מה אני צריכה עכשיו לקום בבוקר, להתארגן, לצאת? אבל צריך להבין שקודם כל זה לא חוקי. אתה חייב להמשיך להעסיק אותה. אם אתה תשאיר אותה בבית, זה בעצם קלף של העובדת, שיכולה לעלות עוד טענה לממונה ולהגיד, הנה, תראה איך המעסיק הזה מתנהג, תראה את הכוונות של המעסיק הזה, הוא כבר החליט במקומך שמאשרים כבר לפטר אותי, וזה עוד קלף בשבילה. עכשיו, בלי קשר גם, צריך להבין, המקום עבודה זה לא רק כסף. נכון? אתה תמשיך לשלם לה את הכסף שהיא תקבל. מקום עבודה זה גם בעצם הכבוד העצמי של העובדת, זה בעצם היחס שלה, במיוחד שהיא בהיריון, ואתה יודע, כל ההורמונים, כל הרגשות פורצים החוצה, כמו שאתה... אני יודע, אני אומר לאשתי, סתום את הפה. אני יודע ככה. אז גם במצב הזה, היא רוצה לעבוד. היא רוצה לקום בבוקר, והיא רוצה להגיע לעבודה. אתה מבין, לא חשבתי על הדבר הזה, אני חשבתי רק, אוקיי, כסף הוא משלם לה, הכל טוב, אבל היא רוצה לבוא, להיפגש עם החברים, עם החברות, לצאת קצת מהבית, יפה, לא חשבתי על הדבר הזה. רוצה למצות את עצמה.